ב-66. תתבייש. מה את עושה? שוגעת. החברה הערבית, אתם צועדים כנגד המדינה, אתם מסיתים את כל הערכים. את אל תפריעי, אל תפריעי, חוצפנית, אל תפריעי, אל תפריעי, אני אדבר לך ככה, אני בטר שלי לדבר. תשתיקי ואל תפריעי לי, אל תפריעי לי, תשתיקי. זה מהסיעה שלך, תשתיק אותה. אני מופתעת ש... תשתיק אותה, היא מדברת לא בזמן שלה. אני קוראת לך... אנחנו לא בשכונה כאן. אני קוראת לך... אנחנו פה לא נסעת איתנו. הדיון הזה... זה לא סעת איתנו, זה ועדת החינוך, התרבות והספורט. אני מבקש שתפסיק אותה. סליחה, חבר הכנסת הרצוג... שלא תפריע לי. אתה רוצה להמשיך בדבר... אני רוצה שאתה יושב ראש תמלא את חובתך כלפי חברת הסיעה שלך. או שתוציא אותה או שתשתיק אותה, אחד משניהם. שמעתי אותך. אני לא מוכן לקבל את זה. חבר הכנסת רק מג'אד, יש לנו עוד חצי... חסרת סדר! לך תלמד כללי אתיקה. אני, יש 40 שנות ניסיון מהלימודים שלך. אתם פעם אחת ותמיד תשתקו. סיימתם? לא, לא סיימתי, סליחה, אני בדברים שלי. בבקשה. לא היא ולא אף אחד אחר ישתיק אותנו. אנחנו נגיד את מה שאנחנו רוצים. על אפו ועל חמתו של כל אחד. זה בית המחוקקים, נבחרנו לזה. חובתנו וזכותנו. זה לא סיעת ישראל ביתנו כאן. אני אומר לך, אדוני היושב ראש, הנושא הזה לא יעצר כאן. אני מתכוון לקחת אותו למסלולים נוספים ולעשות ממנו דבר שישמש דוגמה לכל מי שרוצה להיות בישראל איש בעל ערכים. עד כאן. אף אחד לא ייקח לעצמו דין ואף אחד לא יתנהג עם בית ספר כפי שהוא רוצה. נגמר החגיגה, אנחנו לא בעידן הממשל הצבאי. הממשל הצבאי הסתיים ב-66. תתבייש. מה את עושה? שוגעת. אדוני היושב ראש, זה אומר הכל. חבל שהיא בסיעתך. אני בטוח שאתה לא תסכים להתנהגות פרועה, חוצבנית, פשיסטית זו. אבל אני אומר לך, אני אפילו לא מתרגש. אתה שם לב, אני אפילו לא מתרגש. זה צפוי. אני אומר לך, הנה, ביושר. אנחנו נלך לוועדת האתיקה, אנחנו נקרא לה לסדר.